לפניו, לפניו ברננה, עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם, בואו לפניו, לפניו ברננה, יאללה, ברוכים הבאים חזרה, מתחילים מחדש. וואי וואי, איזה ערב הולך להיות לנו פה, איזה חשמל. עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם, בואו לפניו, לפניו ברננה, עבדו את השם בשמחה, עבדו את השם, בואו לפניו. יאללה כפיים חבר'ה, להתעורר, לא קרה כלום. יאללה נה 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 נה, יאללה נה נה פו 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 פו, יאללה נה נה נה, יאללה נה נה נה. יאללה אש, תעזרו לנו, כן דוד. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמך עליון. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמך עליון. איי איי להגיד בבוקר, בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות. להגיד בבוקר, וואי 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 וואי, בבוקר חסדך. דוד, אני הולך לשאול אותך עוד רגע שאלה על זה. עכשיו אתם, אני לבד. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמך עליון. טוב להודות לשם, טוב להודות לשם, ולזמר לשמך עליון. איי איי להגיד בבוקר, יאללה בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. ולהגיד בבוקר, יאו, בבוקר חסדך ולהגיד. דוד מלך, זה בשבילך דוד, זה עליך. דוד מלך, מלך ישראל, דוד מלך, מלך ישראל, מלך ישראל, חי וקיים, איי איי איי, סימן סימן טוב, אוי אוי ומזל מזל טוב, סימן סימן טוב, ומזל מזל טוב. כולם, וואי וואי, איזה שנה הולכת להיות לנו, איזה גאולה. אחרונה, דוד מלך, דוד מלך, יאו, דוד מלך, מלך ישראל, מלך ישראל, חי וקיים, איי איי איי, סימן סימן טוב, אוי אוי ומזל מזל טוב. לחיים, לחיים אהובים, וואי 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 וואי. חבר'ה, כל החבר'ה מאחורה עם הכיסאות, נשמח שתתקרבו אלינו, שנראה אתכם, שנראה אתכם, שהקהל יהיה איתנו. אנחנו מרגישים שאנחנו כאילו נשאר לעצים וזה סבבה, אבל אנחנו רוצים לראות אתכם, זה יהיה לנו יותר נוח. בואו חבר'ה, גברים. ברצלונה, ברצלונה. חבר'ה, כל הגברים שם עם הערקים והשתיות והעניינים, בואו תתקרבו אלינו, אנחנו רק מתחילים. ההזקה הזאת הייתה רק להזכיר לנו שאנחנו בל"ג בעומר. זו הייתה הזקה לרבי שמעון. חבר'ה, תתעוררו, הגאולה מגיעה, זה הולך להיות השופר הגדול של אליהו נביא על בית המקדש. זה תהיה ההזקה האמיתית, זה לא סתם ההזקות האלה. מאירים אותנו, את הלב שלנו ככה ללב של השמיים. וואי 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 וואי, לחיים לחיים, איזה כיף להיות אנחנו. יש לי חבר שתמיד אמר,
ליאור שי, שמעתם עליו? יהודי צדיק, שתמיד המשפט שלו זה היה, היית שואל אותו, מה נשמע אחי? אז תמיד הוא היה אומר, זה הרגע המאושר בחיי. אין רגע אחר. האריז"ל הקדוש, שהוא היה הממשיך של רבי שמעון בר יוחאי, שזה היום שלו עכשיו, הוא אמר שהקדוש ברוך הוא מחדש את העולם כל 3 שניות. שמעתם פעם את החידוש הזה, את הדיבור הזה? כל 3 שניות. יש איזה, בפרטי, אני אסביר לך בפרטי. רגע, הוא אמר בכל רגע ורגע, יש בכל יום תמיד מעשה בראשית, בכל רגע. שאלו אותו מה זה רגע? רגע זה 3 שניות, למה? אבא תודה. כל 3 שניות העולם מתחדש. אתם יודעים מה זה אומר העולם מתחדש? שהעולם מתחדש כמו תינוק שנולד. אתם רואים את ההתחדשות של התינוק שהוא נולד? כל החדר מתמלא באורה ואתה מסתכל עליו ואתה אומר בוא נה איזה התחדשות. התינוק הזה שנולד בתוך החדר הזה לא צריך שיאשרו אותו עם לייקים ועם 2 כחולים בוואטסאפ, ושהוא ירגיש טוב עם זה שמישהו אישר אותו ויש לו חברים בשכונה ושמישהו בכלל אוהב אותו. הוא מבסוט להיות עצמו. זה תינוק, נכון? אין דבר יותר מתוק מתינוק. אתה מסתכל עליו, אתה מקבל אושר, כי הוא לא צריך שאף אחד יאשר אותו. אחרי שאתה גודל ואתה כזה תודה וכאלה, אז כל הזמן, אם העולם לא מאשר אותי, אז אני לא אני. אני כל הזמן צריך את הפידבקים של האנשים, של המציאות. והאריז"ל אמר לך, הקדוש ברוך הוא מחדש את העולם כל 3 שניות, כמו תינוק שנולד, המציאות מתחדשת, כאילו לא הייתה פה הזקה לפני 3 שניות. אין עולם בכלל. אז הוא אומר לך, אז מה אתה בכלל בעצבות, בייאוש, בכעס? המציאות שלך מתחדשת כל 3 שניות, תהיה בשמחה הזאת, שחרר הכל. וזה רבי שמעון בר יוחאי, זה ל"ג בעומר. להתחדש ממש בהתחדשות גמורה. השיר הבא מוקדש לרבי דוד, חבר שלי היקר, חבר הקורצה רבי דוד. היקר שלי, אוהב אותך אחי עד אינסוף. אבל נשמח לכפיים שלכם קצת, לתנועה, לגוף, לעניינים, לאיפה אתם? כן, הנה אני רואה שם את הזה עם השחור עם הכפיים, אבל תקרבו אלינו, גברים. תן לי לראות את הפנים היפות שלך, אחי. יאללה, כפיים, זה הקצב. תנו לנו, תנו לנו, תנו לנו. שמעון בר יוחאי, אור חדש על ציון תאיר, אור חדש על ציון תאיר. לא לעצור עם הכפיים, זה נותן לנו קצב. כן, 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 אתם איתנו, אנחנו מתחברים. אור חדש על ציון תאיר, אור חדש על ציון תאיר, חדש על ציון, אבא תאיר עלינו אור חדש. מגיע לנו כבר אחרי 2000 שנה לראות אור חדש שלא היה פה מעולם. אור חדש על ציון תאיר, אור חדש על ציון תאיר, אור חדש על ציון.
ציון תאיר אור חדש. שימו לב מה יוחאי הולך לעשות לכם עכשיו, תלך אחי אור חדש. בוא נראה מי זוכר. אור חדש על ציון תאיר אור חדש על ציון תאיר אור חדש על ציון תאיר אור חדש על ציון. אבא תאיר לנו אור חדש. חיים וחיים, איזה רבי שמעון יש לנו פה, וואי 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 וואי. רשב"י, אתה שומע אותנו פה? אנחנו מבקשים ממך ישועה בכל העניינים. זוכרים מה זה ראשי תיבות לחיים? ראשי תיבות לחיים זה לחיות יום יום משיח. המשיח שבתוכי. מה זה משיח? מושך אותי מכל המצבים שאני נמצא בהם, מהסרטים שלי, מהאלה, מביא אותי למקום קצת יותר טוב בחיים, קצת יותר טוב. וואי וואי. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני לא מזמן הזמינו אותי לדבר בצפת, בגלל שאנחנו גרים בעוטף עזה. אז מאז המלחמה ושהיינו בתוך הקרבות והעניינים שם, אז הזמינו אותי לדבר בצפת במקום שנקרא אסנט. וישבתי ככה מול קהל כזה מתוק וקדוש, ואמרתי להם, תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם משהו, נקודה חזקה. מי ששומע זה מתנה. אני אביא לכם הערב הזה מתנות. מתנות מהעוטף, מתנות מתוך עזה, אחרי שנה וחצי. לחיים, לחיים, אחי. לחיים, לחיים. הייתי באסנט בצפת ואמרתי להם שמה שאנחנו עוברים עכשיו בחיים זה רגע אחד מול נצח. רגע אחד מול נצח. אתה נמצא בתוך מציאות החיים ואתה אומר, בואנה בן אדם, זה לא נגמר, אחי. סיימתי עם משהו אחד והתחלתי עם הדבר השני. לא סיימתי עם השני, אני חוזר כבר לראשון ואז לשלישי ואז לרביעי. אני מסיים עוד שנייה דקות. חצי שנייה, רק אסיים את הנקודה הזאת. לדבר השני ולשלישי, וכל הזמן יש לנו כאילו עליות ירידות מה קורה בעולם הזה. ואז אמרתי להם, תקשיבו, זה רגע מול נצח. ברגע שאדם פה בעולם הזה מבין שמה שהוא עובר זה רגע אחד מול נצח של טוב, אז הוא טיפה יירגע. כי הנצח, שהנצח יהיה טוב, שתהיה פה גאולה ויהיה פה בית מקדש ומשיח יגיע והקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם ובאמת יהיה לנו טוב בלב. אנחנו אפילו לא יודעים מה זה טוב. היום אני בשבילי, תשאלו אותי, אלי, מה זה טוב בשבילך, אחי? וואלה, תאילנד, דרום אמריקה, אחי, תן לי לעוף על הודו, אחי. מצ'ילה, מחר בבוקר אני בדרום אמריקה. אני עושה את הטיול שלי לפני שחזרתי בתשובה. עף על העולם. זה הכיף שלי היום, אבל אני לא מבין מה זה באמת אושר אמיתי. מה זה שכל הזמן כיף לי וטוב לי. ואת זה אני מדבר ואני מספר להם לקהל שאני יושב מולו בצפת. אני אומר להם, חבר'ה, מה שאתם עוברים זה רגע מול נצח. ואז פתאום אני רואה מישהו מבוגר כזה יפה עם זקן לבן מתחיל לבכות. ואז אמרתי לו, בבי, מה קרה? נשמה של ברבור, למה אתה בוכה? איפה אתה, אחי? איפה אתה נמצא? מה אתה מרגיש שם? איפה אתה, אח שלי? אז הוא אומר לי, אתה יודע איפה אני גר? אמרתי לו, לא. אשמח לשמוע. מלא חבר'ה בקהל. הוא אומר לי, אני מניר עוז. שמעתם על הקיבוץ ניר עוז? שמעתם על הקיבוץ ניר עוז? כן. יופי. קיצור, לא משנה כל הסיפור שלו, הבחור חזר בתשובה אחרי הסיפור, אחרי 7 לאוקטובר וכאלה. רדפו אחריו 20 מחבלים, שרפו לו את הבית. הבן אדם חי בחסד, הוא היה ברכב שלו, כבר נכנסו לו עם עלות לרכב שלו, 20 מחבלים, והוא אמר לקדוש ברוך הוא, תשמע, אני לא מכיר אותך. אני אתאיסט, אני חילוני לחלוטין. אבל אם אתה קיים, הוא אמר לקדוש ברוך הוא, אם אתה קיים, תן לי רמז.
שאתה קיים. יראו לו על הגלגלים האלו 3 פאנצ'רים, 3 גלגלים, ונשאר לו רק גלגל אחד. הוא אמר לו, עם הגלגל הזה, אם אתה תציל אותי, אני שלך עד הסוף. והקדוש ברוך הוא הציל אותו. והוא אמר לי, תקשיב אחי, להגיד לי, בתור אחד שגדל בניר עוז, אמרתי לו, תקשיב, אני גר 7 דקות מבארי, אני גם גר בעוטף עזה. אני גם ראיתי מחבלים בעיניים שלי, אנחנו גם נלחמנו. אנחנו יודעים מה זה לעבור את מה שעברת, אחי. אחריי לא ראינו, לא רדפו אחרי 20 מחבלים, אבל ראינו 12 מחבלים. והוא אמר לי, תשמע אחי, לחיות את הרגע מול נצח, זה הדבר הכי חזק ששמעתי עד היום. וקמנו והתחבקנו, וזה היה עוצמתי וכו'. למה אני מספר לכם את זה? כי אני רוצה להגיד לכם שעליי, אחרי 7 לאוקטובר, בתור בן אדם של מה שעברתי וראיתי, ובתור בן אדם שכבר שנה ומשהו במילואים, בתוך כל התופת וכל הסרט הזה, יש לכם רק את הרגע הזה. וברגע שאני אחיה רק את הרגע הזה, כמו שאמרתי לכם לפני זה, יש לי רק 3 שניות, אז הרגע הזה יהפוך להיות הכי מאושר שיכול להיות. כי אין לי עוד כמה דקות וגם לא היה לי מה שהיה לפני זה. אני יכול לחיות רק עכשיו, אבל הכי מאושר שיש. היום אני נמצא במילואים ואמרתי לכם, הפקד שלי זה חללים. אני חוזר אחרי חלל, והחיילים שואלים אותי, מה שלומך? אני אומר להם, זה הרגע המאושר בחיי. אומרים לי, בוא אתה דפוק, אחי. אבל לפני שנייה אספת רגליים. אבל אמרתי להם, זה הרגע שלי עכשיו. הרגע עכשיו זה הרגע הכי מאושר שיש לי בחיים. כי יש לי רק את הרגע הזה. אז הבחירה שלנו בערב הזה, אני אביא לכם את המתנה הזאת. מי שמצליח להקשיב ולהיות פה ולהיות איתנו, זה כיף, אני מחלק מתנות. כיף לי, כי אני באמת באתי משם. לחיות באמת רק את הרגע הזה ולהגיד כל שנייה, מישהו שואל אותך מה שלומך, אתם מכירים את זה? הלאה אחי, אתה יודע, עובר, וזה לא פשוט. אז אני החלטתי בחיים שלי, לא עובר מה פשוט. אני אומר לאנשים, כל יום משתפר אחי. כל יום זה הרגע המאושר בחיי, אבל בהשתדרגות. ביותר טוב ממה שהיה לפני זה, אחי. אין, אנחנו בשיא של הטוב, אהובים. אבל לפני שנייה הייתה הזקה, ועכשיו יש לנו חיילים אוקיי. אבל עכשיו אני יכול לייצר במחשבה לאותם אלה שיושבים בעזה, במחשבה חיובית, ולגרום להם לתת להם כוח ואהבה ושמחה ואמונה, כמו שאימא של אגם ברגר נתנה לה כוח מפה, כוח של אמונה. ראינו את זה אחרי שהיא יצאה. כן, שמעתם על החטופה אגם ברגר, על הטהרה והמשפחה וכל מה שהיה שם. דוד, רציתי להגיד משהו? רוצה להגיד משהו? מה, אני אגיד, אני איתך. כן, כך. תודה רבה לרבי דוד שלנו ולאשתו ולכל המשפחה. כפיים רבותיי על כל הערב הנפלא הזה. хватит народ морить голодом. אני אתרגם לך אחר כך. רק שנייה. Можно помыть руки, прям вот там бочка стоит. Окей? Синенькая. Полотенце там надо есть. Есть много еды. Питы, накиот, я не знаю, весь тафрит, как это сказать. Все меню, но есть много еды. Так что есть все, что нужно. Есть тарелки, там, все, что нужно. Можно руки помыть там сзади. И берите, не угощайтесь. Вперед. И шохер ахи. Малави лахи. משהו לחטוף. טוב. לחיים, אז יש אוכל, ומי שנשאר איתנו, נשאר איתנו בינתיים. אפשר ללעוס ולהקשיב, זה הכי כיף בעולם. יאללה, איזה ניגון מרגש ככה, לפתח לנו את הלב, מי שנמצא איתנו. לא, הטיונר שלי הלך אחי. לא איתנו. אתה רוצה לספר משהו מצחיק?
בינתיים צריך לכוון את עצמי, פשוט הוא לא... הבטריה שלו כבר לא איתנו. בינתיים מוכלים, סבבה. דוד. אוקיי, הנה מפתח לנו, יאללה, יש. תן כאלה, אחי. תן קולות, תן קולות. שערים פתוחים, אפשר לבקש עכשיו הכל. אפשר לעצום אפילו עיניים, לבקש באמת על החיילים שלנו, על החטופים, על כל עם ישראל.
חבר'ה, בואו תתקרבו אלינו עם הסטייקים והבשרים והרעיס והפרגיות וכל העניינים. איזה כיף להיות אנחנו. יוחאי, תודה רבה אחי. כיף אמיתי, אה? טוב, אז שיחת התקלים כמו שרצית. תתחיל אחי. שים לב, אם אתה מצליח למחוא כפיים בקצב הזה, 100 שקל סוף הערב. מי שמצליח למחוא כפיים בקצב, 100 שקל מיוחאי. עכשיו, תן לו
תצעק לי מה. אתה תלחץ על כפתור, אתה תראה אותו מעבב. נאכל אולי משהו? או שאתה יודע מה בוא